יום ירושלים יכול היה להיראות? חגיגת דו-קיום ואחדות, זה פרח לכל תושב. אבל המציאות השבוע ביום ירושלים נראתה אחרת. יום ירושלים מבחינתי זה יום הכיבוש של ירושלים, שבעצם זה העיר הבירה של עם ישראל כל הזמנים. להציג נוכחות יהודית, להראות שגם העיר הזאת גם שלנו, בעיקר שלנו. זה ש40% מירושלים הם ערבים, זה לדעתי נורא והיום. אנחנו מראים כאן קודם כל את הביטוי שזו המדינה שלנו, ירושלים שלנו. הרווחנו אותה בכבוד. הם באו ואנחנו ניצחנו. כל עוד הם לא מקבלים את המדינה היהודית, ממשיכים לבצע פיגועים כנגדנו, לא תהיה לנו ברירה אלא לגרש אותם פה. ערבים צריך לגרש אותם, ברור, כן? וככה, בעזרת השם, שתן לנו את ירושלים 100% ואני יותר שמחים. אם השם נתן לנו וזה העיר הבירה של עם ישראל ולא של הערבים. אנחנו באים להראות שאנחנו מעל כולם, שאנחנו פה ושזאת המדינה שלנו וששלום זה לא אפשרי. כחלק מחגי ישראל בהם חווים הפלסטינים עוצר, גם ביום ירושלים הדרכים נחסמו לפלסטינים והסוחרים לא הורשו לפתוח את חנויותיהם. כל זאת בכדי לאפשר להמון לצעוד בתוך הרובע המוסלמי. צריך לזכור ש35% מהתושבים של ירושלים הם מוסלמים, זה לא החג שלהם. ולהיכנס לתוך הרובע המוסלמי עם שירי שנאה, נקמה, שאי אפשר לשלוט עליהם, לא דבר חכם. באמצע הרובע המוסלמי נעצר המצעד לתפילה כדי להמחיש מי בעל הבית. אחרי צעדה של עשרות אלפי נערים, אנחנו נגיע עם הפרחים שלנו ונראה להם שיכולה להיות גם יהדות אחרת. יכולה להיות גם יהדות אחרת וגם אזרחות אחרת. נגד מצעד הדגלים התארגנה הפגנה של ישראלים שקראו די לשנאה ולגזענות. ההפגנה הזו היא בעצם קו אדום שאנחנו רוצות ורוצים למתוח כנגד מצעד שמתקיים בשנים האחרונות, שהפך למפגן של אלימות וגזענות ושנאה מאוד קשה. מי שצועד פה זה רובם אנשים שמגיעים מחוץ לעיר במיוחד בשביל המצעד הזה, מציסים את העיר ואחרי כן חוזרים לבתיהם ומשאירים אותנו, מי שתושבי ירושלים, להתמודד בעצם עם המציאות הקשה והמורכבת שיש פה שפלסטינים וישראלים חיים באותה עיר ביחד.